Homer. Buenísimo, aquí de Homer. Homer, dejando la encima, que te quieres a ver. למי שלא מכיר, מי שלא יודע, תומר הוא אחד מאלה שגם בנו את המועדון הזה. אז ותומר הוא גם אחד מאלה ש... תומר הוא האדריכל של המועדון. הוא זה שהחליט שהוא גם די קטן. אז המון מזל טוב. מודים אותך מאוד. השיר המקודש שלך, בני. מכל הצד, מכל העולמות, מכל התוכנית האדריכלית הזו, זה בשבילך, בבקשה.
טוב, אתה לא יודעת שאתה יודע את זה. אני זוכר אותך בבצ'אטה. אין את הבוזבז, תאמין לי. מוזמן כמובן לשלוח למה זה? קודם כל סידות עכשיו אלי, אני מצטער בקיצור! המון מזל טוב!